מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, הנה מה טוב, יאללה לה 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 לה. הנה מה טוב, הנה מה טוב, יאללה לה יאללה לה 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 לה. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. How good it is for brothers and sisters, family and friends to be able to sit together. You find Idor and I here this Sunday evening in my office at TBI. We're getting ready to join with our friends from B'nai B'rith for their human rights oration, a beautiful way to close off this NAIDOC week. But we know that there's so much happening in our community this evening. There's been a wonderful PJV panel discussion earlier today, and then our Rosh Chodesh women's group is also meeting this evening. So Erev Tov and Chodesh Tov, and welcome back. It all successfully made it across a Australian border. Yes. For the second time in how many years? Oh yeah, 2 years almost. Second time in almost 2 years, he made it across the border. And the last time Ido crossed the border, it was for like 12 hours, just to tip into New South Wales and back. Right, I forgot about that. This time, yeah, it was for half an hour. This time you got to spend a little longer in South Australia. Yeah, for sure. But it's lovely to have you back with us. Thank you. My friends, we're going to begin our evening prayer as we always do on page 4 with the call to prayer. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בדברו מעריב וערבים, בחוכמה פותח שערים, ובדברו משנה עיתים, ומחליף את הזמנים ומסדר את הכוכבים, בשמרותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה, גולה אור מפני חושך, וחושך מפני אור. ומבדיל יום ובין לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. אהבת עולם את ישראל, עמך אהבת, תורה ומצוות, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו ושוכבנו וקומנו נשיח בחוקיך ונשמע
אתה אדוני אוהב עמו ישראל שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בעם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך ובשבתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו הציצית הכנף וטיל תכלת והיה לכם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם Adonai Elohim Emet. Standing on the parted shores of history, we still believe what we were taught before ever we stood at Sinai's foot, that wherever we are, it is eternally Egypt, and that there is a promised land, and that the winding way to that promise passes through the wilderness. And there's no way to get from here to there except by joining hands, marching together, and if we're lucky enough, joining in song. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נעדר בקודש, נורא דעילות אוסף אלה, נורא דעילות אוסף אלה, מלכותך ובניך, חוקי הים למשה ומרים, זה אלינו ועמו, אדוני ימלוך לעולם הארץ, יבם במים מדיבם, יבם במים, יבם במים מדיבם, יבם במים, יא לה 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 לה, יבם במים, יא לה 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 לה, יבם במים. Baruch atah Adonai, Ga'al Yisrael, blessed you, Eternal One, Redeemer of your people Israel. As we turn forward to page 18, let's continue now with the words of the Hashkivenu together in the English. In fact, let's go to the top of page 19. Let there be love and understanding amongst us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Eternal One, help us to walk with good companions, to live with hope in our hearts and eternity in our thoughts, that we might lie down in peace and rise up, waiting to do your will. Baruch atah Adonai, Shomeh Amo Yisrael Ad, blessed to you, Eternal One, Guardian of Israel,
now and forever. On page 20, the Chatzi Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמא יברח ירוצה וימליך מלכותי, וחייכון ויומכון וחיי דכל בית ישראל. בגלה בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יש מרבה מבורך, לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמא דקודשה בריחו, לילה מן כל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה, ואמרו אמן. And as we turn forward to the Amidah, which begins on page 74, we take a moment to think of both our individual prayers as well as our collective prayers. We have, as many of you have heard me linger and focus on this past week, many things, in fact, many things to think about and much to be considering at this time. Both whether we do it as Jews, making our ways into the opening days of the last of the 3 weeks leading up to Tisha B'Av, whether it be as Australians as we arrive at the final moments of this NAIDOC week theming around the theme of Hill Country. So much of us I think about in our relationship with others. But then again, the Amidah is also our time to think about our relationship with ourselves and our relationship with God. So let us do as we try to do on our very best days, to pray as if everything depends on God, but to act as if everything depends on us. Adonai sefatai tiftach ufi agid tehilatecha. Eternal One, open our lips that our mouths may praise your glory. Adonai sefatai tiftach ufi agid tehilatecha. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכה חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך חוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם בעזרת שרה. Page 78. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים, אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות, ומידו מלך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיה המתים. אתה קדוש לשמך הקדוש, וקדושים בכל יום יעללוך סלע. ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. We'll continue now as we take you from my office into the sanctuary for a few moments of silent personal prayer. We'll rejoin each other on the foot of page 100 in a few moments' time as you consider the words of tradition or perhaps the words of your heart.
יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואימו אמן עושה שלום ממומר הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואימו אמן יעשה שלום שלום עלינו ועל כל ישראל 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 ועל כל בני אדם. We turn forward now to page 586 as we ready ourselves to offer the words of the Aleinu prayer. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמענו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כאב, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים בפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. And so as we move from the song about one, the divine spirit that accompanies and joins us on our life's journeys, we think about the many, far too many in our community who we have recently lost and those who we're remembering at this season. In the last 24 hours, we have farewelled 3 beloved members of our community, and beyond that, in the progressive community, 3 others. It has been a challenging day for so many families, and we particularly think of Murray Trigg, known and loved by so many in our community. We think of Hannah Popielik and also Ruth Finkelstein, all who will be laid to rest in the coming days. And together with them, as we ready ourselves to focus on the flickering light burning within our sanctuary, we think of those whose yotzats are being observed this day, whose life we are remembering, and who we hope to do so for nothing but blessing along with their families. We think particularly of Perla Schoenberg, of Rachel Schneider, of Abraham Marks, Dorothea Heyman, Yanoko Yamamura, Gertrude Bush, and Hannah Sharp. Together with these, we also think of those whose names are not known to us, who live in unmarked graves, and those of every race and nations whose life has been a blessing to humanity, as we offer the words of Kaddish Tom in their memory. Yikadal v'yikadash Shemei Rabbah,
Ba'amad divrei chirutei v'amlich malchutei v'chayachonu v'mechonu v'chedechol Beit Yisrael v'agalav izman kariv v'imru Amen. Yehei shmei rabam v'vorach le'olam amei amaya Yiparach v'ishtabah v'yipa'ah v'yitruman v'yitnaseh v'yitadah v'yitalei v'yitalal shmei dekodisha Brichu. Le'elam min kol brichata v'shirata tushbechata v'nechemata v'amiran ba'alma v'imru Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru Amen. Oseh shalom b'moramav hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru Amen. May the one who creates peace in the heavens above bring peace to all of us, to all who mourn, but most of all bring peace to those who we remember, and to that we say, Amen. Idor, a final song for us to leave each other with this evening, Of course. knowing that there are so many things for us to be going to, things about NAIDOC week, things about food at Rosh Chodesh. Nothing South Australian? I haven't learned anything. No, I'll get to it next week.